בסייעתא דשמיא, פרשס שופטים תופשין פי בייז. נגיד כאן עניין קצר שכתוב בספורים הקדושים על הפסוק בפרשס השבוע. כתוב ככה: כי יפול ממחו דובור למשפוט, בין דום לדום, בין דין לדין, ובין נגע לנגע, דברי ריבו יזבי שעורךו. זה פרק י' ז' פסוק חס. אז כתוב בספורים הקדושים: כי יפול ממחו דובור, אתה לא מבין איך אובוי סובונים נהרגו ביחד, כשאוי סובי זמנוי לא יסי שחתו אפילו בבאימה, ועוד שאלות כאלה, רחמון הליצלן, מה קורה כאן? דברי ריבו יסבי שעורך. כשיש כתרוגים של מחלוי כס, רחמון הליצלן, מה שיכול לקרות. צריך להיזהר בן אדם לחווי רוי. צריך להיזהר מהקפודה של בני אדם, אפילו של בן אדם אחד. תראו איזה עסק התורה עושה בסוף הפר, שמימוצא חולול באדום לא ינוידה מיקו, זיקני אויר. חיסה להלדה את חוק שזיקני בייזני שיפחדו ממהם, אלא שלא ראינו אותו, פטרנו אותו בלוי לבויו, וצריכים ללכת, עסק שלם של אגלו הרופו, יודענו לשוף חוס הדם הזה, קפר לעמחו ישראל, ואתו תבור האדם הנוקי. דם של אדם אחד. דם של אדם אחד. שמתם לב שכל חורבן בית המקדש התגלגל מבושה שבישו אדם אחד. מה הכוונה? זה היה כנראה המקה בפטיש, אבל אלמלא זה היה אפשר להחזיר את הגלגל. זה הרי המשמעות, הקמצו בקמצו חור וירושלים. וזה לא מדובר על הבן אדם צדיק, מדובר על בן אדם שכשמביישים אותו, הוא הולך לגלגל חורבון בית המקדש. ומה הגמרא אומרת שם בסוף הסוגיה בגיטין? תני אומר הבלוזו בוי רואי כמה גדוי לו כוי חושל בושה, שריסייה הקודש ברוך הוא לבר קמצה, ואיכי וסבייסוי וסורף וסריכול אוי. למה? כי בישו אותו. לבייש אדם אחד זה נויר. כפר לעמחו ישראל, תראו מה זה לפגוע, לפגוע בין אדם לחבי רואי. עסק שלם, עסק שלם. יוחיד, יוחיד בישראל. יוחיד בישראל. ומעידוך, רב פריידה השקיע ביוחיד בישראל, בתלמיד מתקשה שאני לא יודע איזה ישיבה הייתה מקבלת אותו. 400 פעם הוא צריך כל פעם. ופעם אחת כבר חשב כל רגע שהרבי לא מרוכז, אז עוד 400 פעם. וכזה נחז רוח זה עשה בשמיים, שזה תיקן את כל הדור. מה הכוונה שהוא עשה את כל בני הדור של בני למבוא? שהמייס הזה יזרים כזה קדושה, שכל בני הדור של בני למבוא. השקיע בילד אחד, בן ישראל. תראו כמה כל אחד הוא עולם. לא לזלזל בבי. על אימא תלפונך עושוי נאיך, עוד כותב ארוך ישראל להראש. אז עכשיו אנחנו אומרים מובן חדש, כי הכתרוגים שיכול להיות מזה, הכתרוגים, שלא יהיה דברי ריבו יזבי שעורך, להקפיד כמה שניתן. אגוד שבס.